מושב אלומה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, קהל אהוב, ברשות המזמין אליהו המתוק שהזמין אותי לכאן, ברשות המושב היקר שאני זוכה להיות כאן, ברשות יהודה המתוק שהייתי אצלו שלשום פה בזרחיה, ובזכות השיעור שהיינו פה, היינו שוב היום בזרחיה, רגע לפני שבאנו לכאן. וברוך השם, בזכות אנשים טובים שיושבים כאן, שבזכותם אנחנו זוכים ללכת מחיל על חיל, לזכות הרבים, לדבר על עוד נושאים ועל עוד תכנים, ועל עוד מוסר וערכים והלכות ודרך ארץ, שבזכותכם, בזכות אלה, שעליהם כתוב, כשגדולים מכל עושה, זה המעשה שלכם. שאתם קוראים לאנשים לבוא לדרוש ולדבר דברי תורה ולחזק את העם. ברוכים תהיו צדיק שלי. היום, בעזרת השם יתברך, אני ככה, לא בשיעור ארוך, לא להכביד עליכם רגע לפני שבת, אבל רוצה לקחת את הנושא שבעצם היום אני מתחיל אותו, וזה נושא חג השבועות. אנחנו בעזרת השם, בסיוון, אנחנו חוגגים את חג השבועות, חג מתן תורה. עם ישראל זכה, קיבל תורה, מה שאף אחד מכל העמים לא זכה. ויש שאלה שצריך לשאול אותה, עליה נעמוד היום בשיעור, וגם נתרץ כמה תירוצים. כן, יש חמישה תירוצים על השאלה שנשאל. השיעור הזה הוא באמת, באמת, באמת שיעור תלמודי. אני יותר הכנתי אותו על דרך התלמוד, ולא על דרך המוסר וההלכה. זה ידבר לכולם אם נקשיב עד הסוף ונבין מה השם רוצה מאיתנו ולמה בעצם השם כפה עלינו הר כגיגית. פה יש שאלה. כתוב שעם ישראל עומד בתחתית ההר, מגיע לי לשמוע את דבר השם. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והייתם לי עם סגולה מכל העמים, אתם העם הכי אהוב עליי, כל אחת ואחת שיושבת כאן, כל אחד ואחד שיושב כאן, אנשים למעלה, גברים פה למטה, אלה שצופים בבית, היהודים היקרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בחרתי בכם. אתם לי עם סגולה. אתם יותר יקרים מכולם, יותר מוערכים מכולם. יש לי אהבה אליכם יותר מלכל העמים, ובהשוואה לעמים אחרים, אין מה להשוות את זה בחיים. אני אוהב אתכם. אתם האהובים שלי, אתם היקרים שלי, אתם הבנים שלי. אתם בשבילי עם סגולה. הרבה פירושים כבר פירשנו את זה בשנים הקודמות, מה זה סגולה. אז אחד הפירושים זה במיוחד למי שפה מורה ללשון ודקדוק, ויש לה דקדוק בצורה מקצועית, אז יודעים ויודעת שסגול זה שלוש נקודות. זה סגול, זה כזה משולש של נקודות. למה עם סגולה? למה אנחנו נקראים עם סגולה? למה אנחנו לא נקראים עם סגולה על שם צומת סגולה? ולא על הסגולה שנותנים לאנשים איזה בעיטה בעין, ובטח לא על הסגולות שמחרטטים אותנו בעם ישראל. לא, זה לא סגולה. למה אנחנו עם סגולה? אומרים אחד המפרשים, תראה, ניקוד משנה את צורת הדיבור של האדם, את צורת ההגייה. זאת אומרת, אני חושב להגיד דבר. אז אם אני כותב את הניקוד שונה, אז יכול להיות דבר או דבר. זאת אומרת, הניקוד הוא מאוד מאוד הכרחי, הוא מאוד קובע את, בסופו של דבר מה אתה אומר. על פי הניקוד אתה גם קורא את מה שאתה קורא. מה זה סגולה? מה זה סגול? אם נהפוך את הנקודות האלה, נהפוך אותם, נסובב אותם טיפה, מה נשאר? אותו דבר. ואם עוד טיפה נהפוך, נשאר אותו דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתם עם סגולה? לא משנה אם נתתי לכם, לא נתתי לכם, הפכתי אתכם, הקדמתי לכם, נתתי, החסרתי, המתתי, העליתי, הורדתי, אתם נשארים העם שלי. אתם כמו הסגול. אתם, מה? שלוש נקודות, שאיך שלא נהפוך אותם, אתם תישארו שלוש נקודות. אם אתה לוקח, נגיד עכשיו, כל סימן אחר, ואתה הופך אותו, הוא משנה את סימנו. הוא משנה את המהות שלו. אבל סגול, איך שלא תשנה אותו, הוא סגול. אתם עם סגולה. אתם עם אהוב שלי. אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, והייתם לי עם סגולה, הבנו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, דניאל. השם אוהב אותנו.
בוריס, השם אוהב אותנו, אומר לנו אני אוהב אתכם, קבל עם ועדה אומר לנו אתם העם שלי אהוב, אני מטורף עליכם, אני חולה עליכם, אני אוהב אתכם, יש לי אהבה אליכם מכל שאר העמים. ואז הוא בעצם בא ומציע לנו את התורה הקדושה. מה אומרים ישראל? נעשה ונשמע. רבותיי, על זה דנתי באיזה כולל שאני נמצא שם, ברוך השם. דנתי על זה עם כמה בחורים מאוד מאוד ירא שמיים, שבאמת יש בזה עניין גדול, אבל זה לא השיעור שלנו. מה זה נעשה ונשמע? אתה עכשיו בא אומר לי, אני צריך לטפל באוטו שלי. אז אני אומר לך, תכניס למוסך, אני אטפל לך, וכמה שעולה, עולה. אתה מסכים לזה? אתה שיושב כאן מקדימה, אתה מסכים לזה? למה לא? לא, אתה בא לטפל אצלי, חיים שלי. אני מוסך ניק, כן, יש לי מוסך, אתה בא לטפל אצלי, ואני אומר לך, תכניס את הרכב. אחרי שאתה מכניס את הרכב, אני אומר לך, 17,000 שקל, סליחה, טיפול 10,000, זה המחיר שלי. איך אני? מה לא טוב בי? באת לטפל אצלי, נכון? אתה עכשיו אומר לי, רגע, שם זה עולה 850. אני אומר, זה כחול אצלי, זה תשלם. אז זה בעצם מה שיוצא שעם ישראל אומר. עם ישראל אומר, נעשה, נשמע. אנחנו נעשה טיפול, ואז תגיד כמה עולה. לא נורמלי, נכון? מה צריך להיות שם לאמור? נשמע. ונעשה. בוא נשמע את המחיר, ואז נעשה עסקה, נכניס את האוטו למוסך. קודם כל, בלי קשר לנעשה ונשמע, אף פעם אל תעשו עבודה עם אף אחד לפני שסוגרי מחיר. תלמדו. אתה מביא מישהו להצעת מחיר, אתה מביא מישהו לאיזה עבודה, עכשיו תקן את המזגן, אומר לך, אחי, עזוב אותך, נתקן לך את האח. אח, לא אח, ראינו כבר את האחים של היום. אח שלי, מה עלות התיקון? אלי, אליהו, מה עלות התיקון? תגיד לי, אני רוצה לדעת כמה עולה התיקון. עזוב, נו, מה זה רבע שעה? אני פותר לך את זה. שום רבע שעה, שנייה. מה עלות התיקון? יותר מזה, שאתה קורא לטכנאי לבוא אליך הביתה, תשאל אותו, האם ההגעה אליי לבית כרוכה בתשלום? לא יגיד לך, באתי, אני היה לי סיטואציה כזו, לא מזמן, אבא שלי עושה איזה, בונה איזה משהו, ואני ככה עוזר מטפל לו באיזה עניין. והוא ביקש ממני לבדוק לו איזה הצעת מחיר על איזה משהו, לא משנה. קראתי למישהו, ששלח מישהי לבוא, הגיע. אמרה לי, לדעתי הייתי עושה את זה בקוביה כאן ולא בקוביה כאן. אמרתי לה, אשרייך, אפשר לקבל הצעת מחיר? אמרה לי, בטח שאפשר, בשביל זה הגעתי. אמרתי לה, יופי, תודה. אמרה לי, רק שתדע לך, עצם זה שהגעתי, ראוי לתת 500 שקלים על ההגעה. אמרת, תראי, נשמה, קחי את ה-500, ואל תביא לי הצעת מחיר. אל תביא לי הצעת מחיר. למה לא אמרת לפני? עכשיו, אני לא כועס עליה, אני כועס על עצמי. אחר כך בדיעבד, אני הסתכלתי אחורה, אמרתי לה, זה כרוך בתשלום? לא, אמרה לי, מה פתאום, ממתי הצעת מחיר כרוך בתשלום? אני באה מהלב, איתך הצעת מחיר, אל דג נסגור. אבל היום בדוח שלנו יש אנשים חצופים. מצד שני אפשר להגיד לא חצופים, אולי באמת עשתה דרך, לקחתי לה את הזמן שלה, אולי הדלק שלה, הדלק היום עולה יותר מה שעולה היום, השתבח שמולה, היום אתה מניע את האוטו זה 25 שקל, אתה נוסע 100 מטר זה עוד 30 שקל, ואיפה הזמן? אני מבין אותה, אבל הגישה שלה הייתה לא יפה. הגישה שלה הייתה לא יפה. לא, אני בן אדם, הכל רק הגישה שלך, אם לא יפה בעיניי, נגמר הסיפור. אני תסביר לי הכל, תבהיר לי הכל, תגיד לי הכל, אני מקבל הכל. אני אדם מאוד מבין, אולי לא מקבל, מבין הכל. הגישה, אם הגישה לא יפה, זה נגמר אצלי. כשאין גישה, ראינו איך ישו יצא ישו. הגישה הייתה לא גישה. הגישה אצלי, אני מפחד, אני חושש מאנשים עם גישה לא טובה. אז שיש גישה כזאת, אני אומר, אם ככה זה מתחיל, איפה זה ייגמר? מה אני בא להגיד? אני בא להגיד, היום, לפני שאפילו יוצאים אליך להצעת מחיר, תשאל. אתה בא להצעת מחיר. זה עולה לי כסף, אגב? אני צריך שלם? אני מבין, יש לך הוצאות, דלק. אתה בא איזה דרך, 300-400 שקל, השעה עבודה שלך. אני אומר, תעדכן אותי מראש. למה? אל תעשה לי, נעשה ונשמע. אני רוצה לשמוע
ואז נחליט אם נעשה. אתה תגיד לי את המחיר, אני אומר לך, מתאים, תתחיל לעבוד. לא מתאים, אך שאלי להתראות. אבל מה, לא יצאנו גזלנים, לא יצאנו שקרנים, לא יצאנו מאכזבים, יצאנו ישרים. לכן יש ללמוד קודם כל בחיים את היסוד הזה. היסוד, לא סוגרים, לא מתחילים, גם לא ממשיכים, עד שלא סוגרים. אני, החיים זה בית ספר. אספר לכם עוד משהו בהקשר לזה. אני הבאתי מישהו לעשות לי איזה עבודה בבית. כן? לצורך העניין, קרניזים. אמרתי לו, כמה אלה לי קרניז מתחת לזה, מעל החלון, מתחת לפה? אמר לי, בשבילך, המחיר כזה וכזה. באמת, מחיר נמוך, ברוך תהיה. אתם יודעים, באמצע שעשה לי את הקרניזים האלה, אמרתי, איזה יופי, אולי נעשה גם שם, גם שם, גם שם, גם שם. נעשה עוד כמה קרניזים. אמרתי לו, תראה, אפשר להוסיף עוד כמה קרניזים, אני אשלם לך. אמר לי, בטח, על מה אתה מדבר? מה, באהבה, באהבה. איזה כפרה עליך, מה, אני כבר פה, למה לא? בסוף יצא שהתוספות שהוספתי לו, זה עוד איזה, נגיד, עוד איזה 30% מהמחיר, עוד לא, אין בעיה. נתן לי מחיר לתוספות, אימאלה. במחיר המקורי, הקרניז מסביב לחלון, היה 60. כתב לי עכשיו 90. אמר לי, על מה שסיכמנו, זה מחיר מיוחד היה. על מה שעוד הוספתי לך, זה המחיר. ישבתי, שעברתי את הראש, אמרתי, מה אני עושה עכשיו? בסוף, נגיד, במקום 5,000 שקל, שילמתי לו 11,000. במקום שלם לו 7. אני אשם. שהוא אמר לי, אח שלי, שמע נשמה שלי, שמע רבנו, שמע תפוזנו, שמע לימוננו. אני צריך להגיד לו, נשמה, אתה עושה לי עוד מטר, עוד סנטימטר, מה המחיר? לא, אח שלי, שמע אחתי, יאללה, אני עושה לך. האשמה שלי. למה? בחיים צריך לדעת, נעשה? לא. נשמע, ואז נעשה. אז זו שאלה בפני עצמה, למה כתוב נעשה ונשמע? בסדר? אבל לא על השאלה הזאת אני עומד מולכם היום ודורש דרשה. בסדר? זה עם ישראל. אני אתן לכם רק רמז, עם ישראל, כל מה שקשור לתורה ולקדוש ברוך הוא, מבחינתו זה נעשה ונשמע. תכף, אני אגע בנקודה, אבל בעקיפין. כי מיד אחרי שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא כופה עליהם הר כגיגית. סליחה על ההתבטאות, מה זה כופה עליהם הר כגיגית? סליחה שאני אומר את זה, אני לא רוצה להישמע רע. נגיד עכשיו בחורה רואה ג'וק, פחדת להרוג אותו. אתם ברוך השם לא מפחדות מכלום, אבל מג'וק שלא מזיק, פחדות. כן? אתם משתבח שמולד, יש לכם משתבח שמולד. לוקחת ג'וק, מה עושה לו? עושה לו ככה כמו הגיגית. לוקחת גיגית והופך את הגיגית על הג'וק. סוגרת על הג'וק. להבדיל, להבדיל, הקדוש ברוך הוא מה עשה? הפך עלינו את האר, אר סיני, הפך עלינו את האר כגיגית. מה הכוונה? כפה עלינו את התורה. ואני שואל אתכם שאלה. מה, לא אמרנו לו נעשה ונשמע? אמרנו. מה, לא אמרנו לו אבא? אל תסביר מה יש. אנחנו מראש אומרים לך, מה יש? נעשה. מה כתוב? נקיים. יותר יפה מזה? מקודם אמרתי לכם שצריך לסגור, קודם כל נשמע, ואחרי זה נעשה. פה עם ישראל הולך עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו, אבא, נעשה, ואז נשמע. יעני, גם עם השיפוץ של 100 שקל, תגיד לנו, 100,000? משלמים לך. למה? אנחנו איתך הולכים על נעשה ונשמע. אז טוב, אז אם נעשה ונשמע, למה הקדוש ברוך הוא כופה עליהם מר כגיגית? תחשבו על זה שנייה, בסדר? למי יש תשובה בשבילי? אם אני אומר לך שאתה סוגר משהו עם מישהו, אתה אמור יהודה אהוב שלי קודם כל לשמוע הצעת מחיר, לשאול לפני, אתה אמור בוריס לברר, אתה לא אמור לסגור ולחתום עד לפני שביררת את כל הבירורים, אתה צריך להיות אחראי, אתה צריך לשמוע ואז לעשות. עם ישראל בא מלפנים שורת הדין כביכול, ואומר להשם, אבא, אנחנו נעשה, ואז נשמע. אם זה ככה, למה לקפות עליהם תורה? אם אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, כל מה כתוב אני עושה, אז למה הקדוש ברוך הוא סוגר עלינו?
הופך את הדלי עלינו. למי יש תשובה, בבקשה? כן, צדיק שלי. אתה אומר גדול המצווה מהלא מצווה. אם זה אני באתי מעצמי, אז אני יכול להחליט מתי שאני רוצה, אין לי יצר לעשות את הדבר. יפה מאוד. תשובה יפה מאוד, צדיק שלי. זו תשובה מדהימה. דרך אגב, אני אגיד לך משהו, התשובה שלך נוגעת לשיעור שלם שהכנתי. תחזור, גדול, מה אמרת? מצווה מהלא מצווה. יפה, אתה אומר גדול המצווה מהלא מצווה. אז אתה אומר יותר גדול אדם שציוו עליו מאשר לא ציוו עליו. אתה יודע איפה זה הכי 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 רואים את זה בולט? בחינוך הילדים. תראה מורה בבית ספר, מנהל בבית ספר, תראה סייעת, גננת. עם מי יותר קל להם? עם הילדים בבית ספר ובגן או עם הילדים בבית? עם מי יותר קל? בבית ספר. למה? בבית ספר... אני לא, זה לא שלי. שזה לא שלי ואני לא מצווה, זה קל. שאתה לא חתום, זה קל. אבל שאתה חתום שזה שלך, זה הרבה יותר קשה. גבר ואישה, לפני חתונה, מסתדרים יותר מאשר אחרי חתונה. אתה יודע למה? כי עד שהוא התחתן איתה, הוא יכול לשחרר ולהשתחרר וללכת ולעזוב. מתי נהיה לו יותר קשה? שהוא חתם. הוא מרגיש כבול. אדם שמרגיש כבול, נהיה לו קשה. אדם שמרגיש עכשיו שאני יש, אני... זהו, אני חתום? נהיה לו קשה. מה שאתה אומר, זה נכון, הבאתי שיעור שלם על זה, הסברתי גם למה, אבל זה לא קשור לתשובה שאנחנו רוצים לענות פה בשאלה הזאת. למה הקדוש ברוך הוא קופה אר כגיגית אחרי שעם ישראל אומר, נעשה ונשמע? אליה, אהוב שלי, יש לך תשובה? יאלו, שיש לך תשובה, חיים שלי? חשבנו פעם על השאלה הזאת? נורי צדיקה, מה את אומרת? בואו, תשמעו צדיקים שלי את השיעור שלנו. אני לא אעריך לכם את זה ואני אמתח לכם את זה. בואו, תשמעו איזה תשובות מתוקות. שאלה זו הייתה צריכה להישאל עוד מימי קדם. והרי תשובתה ברורה וידועה. למה למרות שישראל קיבלו על עצמם נעשה ונשמע, כפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית. אמר השם, אתם תעשו אחרי שאפילו תשמעו. אתם כבר תעשו ואז תשמעו, אשריכם. אבל אני אומר לכם שגם אם תרצו מתישהו לברוח, אני כופה עליכם את התורה הזאת. עכשיו תשמעו למה. ואומרים רבותינו, חמישה תירוצים מסינו לפחות לתשובה הזו היפה והמתוקה. ועליה מביאים התוספות וכותבים. עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא הוריד תורה, אמר נעשה ונשמע. אומר התוספות, אמרו נעשה ונשמע לתורה שבכתב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אוי לכם אם תורה שבעל פה לא תהיה בעיניכם כתורה שבכתב. לכן אתם קיבלתם תורה שבכתב. אני כופה עליכם תורה שבעל פה. למה? יבוא דור מזוהם והגום ודור שלא רוצה להקשיב. דור שכופר בכל העיקר. והוא יגיד לך, לא, אני לא מאמין בתורה שבעל פה. לא מאמין בגמרא. אז איך אתה מניח תפילין, יא טמבל? לא, אני מאמין באלוקה. אני מאמין בתורה, גם בנביאים כתובים. אני בתנך מאמין, רבנו. אוקיי, ואיפה כתוב בתנך? איך לשמור מקווה תארה? איך לך, גברת יקרה, כתוב איך לשמור על הילדים שלך על ידי מצוות המקווה תארה? איפה זה כתוב? גמרא, מסכת סוטה. גמרא, מסכת נידה. גמרא, מסכת קידושין. גמרא, מסכת כתובות. שם כתוב לך איך תהיה קדושה ותאורה, ואיך תזכי לחיים יפים ותאורים וכו'. לא, הרב, אני מאמין שהוא קשרתם להיות על ידיך. לא, אז תקשור נעליים, תקשור נעליים ליד. איפה כתוב מה לקשור? אה, תמבלולו.
אתה מניח תפילין? בטח, מה אני כופר? ואתה לומד גמרא? בגמרא אני לא מאמין. שמע, אתה טמבל עם תעודות. אתה צריך לשפוס בשלוות, ב, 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 בשער מנשה, ואז מנוחה בשלוותה. למה? כי אתה מניח תפילין ולא מאמין בגמרא. אתה נוגד את עצמך. תגיד לי, הרי כל ההלכות, כל התפילות, כל המנהגים, כל ההנהגות, כל החגים, כל מה שאתה עושה, מדי רבנן אתה עושה. כי רבנן לימדו אותנו מהתורה איך עושים. חופה וקידושין, איפה כתוב? ואיך צריך לעשות? בלי גמרא היית יודע? לא. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הפחד שלי. יבואו כופרים אייל, ומה הם יגידו? לא, אני מאמין בתורה. אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, זה נעשה ונשמע אמרתם. אבל אני מפחד מאלה שיגידו, תורה שבעל פה לא, לכן אני כופה עליהם גם את התורה שבעל פה. יש היום כאלה כתות בישראל. הוא רק מאמין בחמישה חומשי תורה. או הוא רק מאמין ב, רק מאמין ב. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. הבאתי לכם תורה שבכתב, ואני כופה עליכם את התורה שבעל פה. היום יש תמה אחד, לא רוצה להגיד את השם שלו אפילו בפה שלי, תמה שבתמים, שאומר לא ללמוד גמרא ולא צריך תורה, ללמוד רק סודות. נהיה לי בלי סודות. ללמוד סודות, סודות, קבלה. יש קבלה למשה מסיני, זה התורה, זה הקבלה הכי, הכי, הכי מקובלת. גמרו את הדור הזה. גמרו את הדור הזה. קוראים לגמרא חשיכה ואפלה. קוראים לתורה ישנה. היום יש משהו חדש, קבלה. קבלה מעשית, קבלה עמוקה, פנימיות התורה. חרטטו את עם ישראל, גמרו את עם ישראל. אתה רואה בחורות, לא יודעות הלכה, לומדות לך זוהר. זוהר ארגוב אולי. איזה זוהר? איזה זוהר? יושבת, אומרת לך, בארמית, אומרת לך, איפה הלכת? כל ציפורן שלך מגיעה מפה למצלמה? יש לך שפה, כל בן פורת, כל שפה, בן פורת יוסף, מדרך של נכים. איזה זוהר הלכת? איזה זוהר? אולי זוהר אורקבי, איזה זוהר? הסוד הכי יפה זה הסוד שאדם לומד את הגמרא הקדושה. כמה מדרשים יש בגמרא, כמה סיפורים יש בגמרא, כמה הלכות, הכל מהגמרא. רמב"ם הקדוש, הנשר הגדול, הרמב"ם הקדוש. אומר, אוי למי שזז מהתורה, הנביאים כתובים והמשנה והגמרא. אוי למי שזז מזה. הרמב"ם. אומר, אוי לאדם שזז מזה. אוי לאדם שזז מהיסוד של היהדות. אוי ואבוי לך. אור האורות זה הרמב״ם. אומר לך, אל תזוז מהיסוד. היסוד זה תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא. אל תזוז מזה. תיזהר לזוז מזה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני כופה עליכם הר כגיגית. אני מציע לכולם פה, מושב אלומה, קבלו על עצמכם שעה ללמוד גמרא ביום. אתם לא יודעים איזה מתיקות תהיה לכם בלימוד. אומר הרב שלמה וולבה הקדוש, הרב הקדוש הרב וולבה, הוא קודש קודשים היה, קודש קודשים, משגיח, אחד המשגיחים הקדושים בישראל, עלי שור, בעל עלי שור. הוא אומר, אדם שקופץ למים עמוקים יטבע. הוא אומר, למים שקופצים מתחילים מרדודים. והרדודים נהימים, ולאט לאט מחממים את הגוף, ולאט לאט נכנסים. איך מתחילים? תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא. בן אדם חזר בתשובה אתמול, לומד לי קבלה. קבלת שבת. אתה לא, אתה שוגע. עברת על הגמרא, ראית את הגמרא, איזה יפה. אומר הרב שלמה וולבה, מי שרוצה לקבל ערבות בתורה, מתיקות של התורה, רוצה שיהיה לו מתוק התורה, ילמד גמרא שעה ביום. תפתח את הגמרא שעה ביום. אתה יודע איזה מתיקות תהיה לך? זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. אני כופה עליכם, הר כגיגית. אתם אומרים על תורה שבכתב, נעשה ונשמע.
אני אומר לכם, התורה שבעל פה, אני כופר עליכם אותה. למה? כי זה, בי אי אפשר בלי זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להביא ילוד בלי גבר ואישה. זה התורה שבעל פה, התורה שבכתב. זה הסיבה הראשונה, למה הקדוש ברוך הוא כפה עלינו, למרות שאמרנו, נעשה ונשמע. הלאה. סיבה שנייה. גמרא בברכות מביאה. למה כפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית? נכון, קיבלנו עלינו תורה. אבל למה למרות הכל כפה עלינו אותה? למרות שקיבלנו אותה בלי ששמענו אותה. אמרנו נעשה ונשמע. איי, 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 איזה תשובה מביאה גמרא בברכות. אומרת הגמרא, תקשיב, אליהו האהוב שלי. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אינני מלשון שלילה, אינני חפץ שתעשו את מצוותיי לפי הקבלה שקיבלתם. אני לא חפץ שתעשו את זה כמו מכונות. אני לא רוצה שתהיו מכונות, אני שם שעון מעורר, קם בבוקר לתפילה. אני לא רוצה את זה, אומר השם. אלא חפץ אני שתעשו את תורתי ותקבלו את תורתי כשם שהבד כפוף לאדוניו. אני לא רוצה שתעשו כי אתם חייבים ואתם מכונה. אני רוצה שתעשו את זה עם הלב שלכם כמו שעבד כפוף לאדון שלו. אני אקח אותך, ילוש. אתה בן פורת יוסף, אהוב שלי, חשמלאים מוסמך. אם לא אשתך, לא היית מוסמך עד 200 שנה קדימה. הוסמכת, סרג'ו, הוסמכת. עכשיו תקשיב, חיים שלי. נגיד עכשיו, אתה עובד אצלי, כן? נגיד היה לעובד אצל רונן, כן? ואתה חשמלאי. עכשיו, למה אני לוקח אותך? כי אני רונן ואתה אייל, ומכיר את הסיפור של רונן ואייל, ואני אומר לך בתור אחד שמכיר את הסיפור של רונן ואייל, ואתה עובד חשמלאי אצלי, אם אני אומר לך, יאלוש, תוציא את הילד שלי מהגן, אתה מוציא לי? אבל אתה חשמלאי. מה הקשר חשמל לילד מהגן? למה אתה מוציא לי? אתה יכול להגיד לי חיים שלי? תגיד תשובה אמיתית, לא כי אתה אוהב אותי, תשובה אמיתית. אתה עובד אצלי. אז מה זה משנה אם בשעות שאתה עובד אצלי, אני אומר לך, תציל לי תלת מהגן, נכון? אני אתן לך עוד דוגמה. אייל, תעשה לי טובה. במקום שעכשיו אתה יכול במסעדה, תכין לי שקשוקה. אבל שלך משהו טעימה, ככה עם השום שלך, הטעים וזה, תכין לי כבר עליך 3-4 שעות. עזוב עבודה, תכין לי. אתה מכין לי? למה? כי אתה עבד שעובד אצל אדון. עכשיו תגיד לי את האמת. רק אמת. שעם ישראל קיבל על עצמו נעשה ונשמע. ואתה עובד אצל מישהו רק כי אתה חייב. צורך העניין. אתה עובד אצל מישהו כי אתה חייב לעבוד. אין מה לעשות, צריך להביא פרנסה הביתה וכו' וכו'. ואתה לא אוהב את המעביד שלך. אתה עושה את זה נטו למשכורת. האם היית עושה את זה, נגיד עכשיו, סתם דוגמה, אין עבודה, אתה צריך את הביתה. אתה לא אמור להכין עכשיו סלטים, להביא לי את הלדנה על זה. נגמר העבודה, אין עבודה היום? כן, אתה הולך הביתה. אתה עובד רק בעבודה שלך, מה שאתה מוסמך. אם אין עבודה בהסמכה שלך, במקצוע שלך, אתה הולך הביתה. האם היית עושה את זה? הבנתם את השאלה שלי? גננת אמורה לעבוד בגן רק כדי לשמור על הילדים. אבל אם אין עבודה בגן, היא צריכה להיות הביתה. בוא נגיד שעכשיו היא כל כך אוהבת את המנהלת שלה, שהמנהלת שלה אומרת, תראי, מחר אין גן, אבל את יכולה לבוא אליי הביתה בכל זאת ככה לעזור לי לפסח נקות. באהבה, שתבח שם הולד. אומר הקדוש ברוך הוא, שאמרתם נעשה ונשמע, ידעתם שאין כמו התורה. ידעתם שיוצא מזה טוב. אני לא רוצה שתעבדו אותי מי יוצא מזה טוב. אני לא רוצה שתעבדו אותי כי אתם הבטחתם. אני רוצה שתעבדו אותי כי אתם אוהבים אותי, ואתם רוצים לשרת אותי, ואתם רוצים לשמח אותי. על זה אני כופר אתכם להיות איתי. אני לא רוצה שתעשו נעשה ונשמע, שתהיו רובוטים. אני רוצה שבתפילה שלכם, במקום ללכת לתפילה, רבע שעה בתפילה, ולהגיד, הנה, הייתי בערבית, אני רוצה שתעמוד שם, איפה שלא תהיה, ואת הערבית שלך תעשה מהלב שלך, ותגיד, אבא, אני עושה את הערבית, כי אני יודע שעכשיו אני משמח אותך, וזה שאני מתפלל אליך. אומר הקדוש ברוך הוא, על זה אני כופר אותך, על זה אני כופר אותך, ארכי גיגית.
אני לא רוצה שתעבוד אותי כמו מכונה. אני רוצה שתעבוד אותי מאהבה כעבד לאדון. שאנשים חיים על פי הסדר. זה, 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 פה, שם, זה. אומר השם, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה. אני רוצה שלמעני תעיף את כל הסדר שלך. אני רוצה שלמעני תמסור עליי נפש. אני היום בבוקר, אני לא מרגיש טוב איזה כמה ימים. הייתי קצת עם חום, קצת מצוין, קצת מקורר. נסעתי בבוקר היום לבר מצווה באור יהודה. הייתי בבר מצווה עד שעה 12:30-1. יצאתי מהצפון לאור יהודה. מאור יהודה חזרתי לחדרה. הייתי בחדרה, מחדרה יצאתי לזרחיה. מזרחיה באתי אליכם, ועוד מעט אני יוצא עםכם לבר מצווה באור יהודה של הרב דוד פריוף, של הבן שלו. שתדעו לכם, אם הייתי עושה את זה כמו מכונה, הייתי סובל. אם הייתי עושה את זה כי אני חייב, הייתי מתענה. הדרכים, הייתי מקלל את הדרך. אבל כי קיבלתי על עצמי קבלה שאני עושה את זה כי אני רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא. אני יודע שאני שמח את הרב דוד שאני אבוא. אני יודע שאני שמח פה את ה... אני יודע שאני אשמח את המשפחה שקברה אבא לפני חודש. ואני יודע ששלשום הייתי פה שוב באזרחיה, ושימחתי את יהודה שצריך רפואה שלמה. והקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה וחיים האהוב שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שרוצה שתרגיש. שאתה כמו עבד ואדון. אתה יכול לעבוד אותי ככה? אתה, את בת ישראל. שאת מתלבשת צנוע. את מתלבשת צנוע כי את הבטחת לי שתלבשי צנוע? או את מתלבשת צנוע כי את אומרת, עכשיו אני רוצה שמח את אבא. אני רוצה לעשות לקדוש ברוך הוא אבא שבשמיים שמחה. אני רוצה שעכשיו אבא שיראה אותי שאני יוצאת מהבית, הוא יהיה גאה ויגיד לי, את כפרה עלייך, את הבת שלי אהובה. איך אני יוצאת מהבית עכשיו? יוצאת כי אבא ציווה? איך מישהי אמרה לי? הרב, כתוב עד הברך. אמרתי לה, כן, גם לרונלדו כתוב עד הברך. איזה כתוב עד הברך? זה מה שעם ישראל אמר. אבא, נעשה ונשמע. אם כתוב בתורה עד הברך, זה יהיה עד הברך. מילה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את המילה הזאת. אני רוצה ההפך, אני רוצה שאתה תהיה בשבילי כמו עבד ואדון. שאת תגידי לי, אבא, אתה כל יכול כפר עליך. מה משמח אותך יותר? שאני אשים מתחת לברך את החצאית, אבא? מתחת לברך יהיה אבא כפר עליך. זה מה שמשמח אותך? זה מה שאני אעשה, אבא. מה, מותר 3 אצבעות, 4 אצבעות, 2 אצבעות? אבא, מה משמח אותך הכי הרבה? שאני אצא החוצה ואף אחד לא יראה את השערות שלי? אבא, זה מה שמשמח אותך? שאף גבר חוץ מבעלי לא יראה את השערה שלי? זה משמח אותך, אבא? אני אזכור את השערה האחרונה. שאני אבוא הביתה, בעלי יראה את השערות שלי. הוא לא יראה את האישה שבחוץ. האישה שבחוץ, אף אחד לא יראה את היופי שלה. רק בעלי יראה. כן, אבא, אתה ציווית אותי בתורה. אבל רבו, כתוב בתורה, מה? אתה לא יודע מה כתוב? אומרים שלפי ההלכה, אפשר, מראה, זה אמר, באצבעות, זה אמר, זה נעשה ונשמע! אומר הקדוש ברוך הוא, באתי וקפיתי עליכם ארכי גיגית. למה? אני רוצה עכשיו שאתם תהיו כפופים אליי. שאתם תהיו כמו הג'וק הזה בתוך הדלי. רוצים לצאת? אני אוציא אתכם. אבל תעשו למעני מהלב. צמחו אותי מהלב. זה עובר את הגמרא בברכות. אל תהיה כמו רובוט. אל תעשה דברים כי כולם עושים. אל תעשה דברים כי חייב לעשות. תעשה דברים כי אתה רוצה לשמח את האדון שלך, את האדון שלך, את האלף דלת נון יוד. זה התשובה השנייה, התירוץ השני, למה שכתוב שקפה עלינו הר כגיגית. יש את הרב הקדוש, ההפלאה הוא רבי פנחס הורוביץ. הוא כותב תירוץ מדהים, תקשיבו, תקשיבו, אלומה, תקשיבו, אהובים שלי. הוא כותב, הרי אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, עם סגולה אתם, והייתם לי סגולה. מה זה והייתם לי סגולה? מה זה עם ישראל? עם ישראל זה גם שיש לכם? נעשה ונשמע. תגידו לי, אם עכשיו אתם במעמד הר סיני, שומעים את הקדוש ברוך הוא, אתם לא באופוריה של מה שהוא אומר קדוש? נכון? מי לא ראה את השם? איך כתוב? אין מי שלא ראה את קודשה בריחו במעמד הר סיני.
מה אנחנו שרואים את השם, אנחנו עושים כל מה שהוא רוצה, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אבל יהיו ימים שאתם לא תראו אותי. יהיו ימים שאני אהיה נסתר ממכם. ואז אני כופה עליכם מר כגיגית. גם שאתם לא רואים אותי בבקשה, אל תעזבו אותי. גם בימים שאתם חושבים שאין אותי, ונעלמתי, ואולי שכחתי לתת לכם, אני מבקש ממכם תישארו איתי. כי בלעדיכם, מה לי אבא? המדרש אומר, איך אני אבא אם אין לי ילדים? אם אתם תעזבו אותי, אני כבר לא אבא שבשמיים. אני כלום שבשמיים. לכן קפה עלינו הר כגיגית, כי עכשיו אתם רואים אותי. אז אתם אומרים, אבא, מה שתגיד קדוש? איך אמרנו פה? משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. יש ימים שפותח חלון, אתה רואה מי מסתכל עליך. יש ימים שאתה רואה את הקדוש ברוך הוא, את ההשגחה שלו. ויש ימים שאתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא עדיין מציץ עליך. שהוא מציץ מהסדקים, אתה לא רואה אותו. אבל שהוא מסתכל מהחלונות שיש השגחה, שהכל זורם, בטח שאתה רואה אותו. במעמד הר סיני, כולם ראו את הקדוש ברוך הוא. יש ימים שלא רואים את הקדוש ברוך הוא. אומר השם, שם אני רוצה שתהיו גם איתי. אני כופה עליכם להיות איתי. אומר הרב הקדוש, הרב פנחס הורוביץ אומר, אומר עכשיו, יש לך עכשיו בעיה של רפואה, ואתה הולך מחלק כסף כדי שתהיה בריא. אתה הולך, נותן לזה, נותן לזה, אתה אומר, פנה לי שאני אהיה בריא. אומר הרב, הלוואי שהיית מחלק כסף, לא למען להגיד שתהיה בריא, אלא למען המצווה. כמה פעמים אנחנו עושים שיעור לעילוי נשמת, שיעור לרפואת. למה? כי זה נעשה ונשמע. אני עכשיו רוצה לעשות ואז לשמוע בשורות טובות. אני עכשיו עושה שיעור לעילוי נשמת כדי שלאבא שלי יותר טוב. אני עושה שיעור לרפואת כדי שלאבא שלי יותר רפואה. אומר השם, הלוואי אתם עושים שיעור בשבילי, אני בשביל שמח אותי. שיעור תורה הבא, אני עושה שיעור תורה, שמח אותך כפרה עליך. אומר, וזה יותר גדול מכל הגדולה שיש. שאתם עכשיו עושים הר כגיגית. אתם עושים מהלב שלכם. אתם לא אומרים, אבא, אני עושה את זה ל... אבא, אני עושה את זה למענך. כי אני יודע שאתה ציווית בתורה, שאין לך גדול יותר מתלמוד תורה. ותלמוד תורה כנגד כולם. הדבר הכי יקר בשמיים, זה תלמוד תורה. אבא, זה מה שאתה אוהב? אני עכשיו מארגן שיעור תורה רק כדי לשמח אותך. אני עכשיו עושה שיעור תורה הבא, רק כדי שיהיה לך בשמיים כיף שיש עוד תורה בישראל. בזמן שאנשים הולכים ומתפזרים ועושים שטויות, אני רוצה לעשות עוד שעה בשבילכן, כמו שעשה אליהו פה. עשה שיעור תורה. יש אחד עושה שיעור תורה לרפואה, זה דבר גדול. לעילוי נשמת, זה דבר גדול. עושה שיעור תורה לזרע של הקיימה, זה דבר גדול. אומר השם, זה נעשה ונשמע. אתה עושה? אתה רוצה לשמוע מזה תוצאות. אומר, יש משהו יותר גדול. זה שאתה עושה למעני בלי תוצאות. אתה אומר, אבא, זה נטו היום, השיעור בשבילך. לשמח אותך בשמיים, אבא. לעשות לך נחת רוח כפרה עליך, אבא. מה אתה הכי אוהב בעולם? את התורה. הספר היחיד בעולם, הספר היחיד, מושב על אומה. הספר היחיד בעולם שנופל לרצפה. הספר היחיד שנפל על הרצפה, היחיד שנפל, ואתה מרים מנשק. ביבי כתב ספר, אם הוא ייפול, לא יודע אם תרים. אולי תדרך, אולי תרים. לא תנשק. תמונה של רונלדו על הרצפה, אולי תדרך, אולי תרים, אולי תרים, לא תנשק. אבל דווקא רוע מספר, ואתה מזהה שזה כתובים, אתה מרים, מנשק, בוכה, הולך, מה עושים? נכנס ללחץ. למה? כדי שהספר הכי יקר היה על הקרקע, בא לך למות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה אתה עושה שאתה עושה למעני? אתה מרים את התורה שלי מהרצפה למעלה. זה מה אומר הקדוש ברוך הוא. זה אומר הרב הקדוש הרב פנחס הורוביץ. בעל ההפלאה אומר, אל תעשה רק שנוח לך ואתה צריך משהו. תעשה גם שאתה לא צריך. תראו, אני לא רוצה להגיד לכם את זה חשלום בקטע של לפגוע.
יש לי איזה אבא שעשה שיעור תורה לרפואת הבן שלו, ועשה לרפואה, ובאמת השתבח שמו לעד, והבן יצא בריא ושלם. קיבל עצמו שבתות, חגים, הכל. הכל. זה, על זה אומר השם, נעשה ונשמע. אבא, אני עושה, תשמיע בשורות טובות. ברוך השם, לפני חודשיים וחצי יצא הבן מכלל סכנה, הבן בריא ושלם. אבא, לפני שלושה שבועות, חילל שבת, בשבת הזאת היה במסיבה, האבא. היה בדיסקוטק בערב שבת. שבת אחרונה. לא עלינו. ככה נודע לי אתמול. אתמול יום רביעי. שהבן עבר תאונת דרכים עוד פעם. אותו בן. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה מה זה. אתם עושים כדי לשמוע. אני לא רוצה שתעשו כדי לשמוע. אני רוצה שתעשו בשבילי. ככה אומר בעל ההפלאה. אומר, גם בימים שאתה לא מרגיש מתיקות בתורה, או גם בימים שאתה מרגיש שכבר משהו לא מסתדר לך, או גם בימים שאתה מרגיש שזה כבר לא בשבילי, אומר, גם בימים האלה אני רוצה אותך איתי. יש ימים שאתה קם בבוקר היל ואתה אומר, אין לי חשק לעבוד את השם היום. אין לי חשק לפתוח ספר. זה קורה לכולם. אין לי חשק אבא. אין לי, אני עייף. לא בא לי אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, למה קפיתי לך מרגע גיגית? כי ידעתי שיבואו ימים שיהיה לכם קצת חולשה. אבל גם ביום הזה אני מבקש ממכם, פתחו את הספר. ואם אתם לא פותחים את הספר, לפחות יישארו אנשים דתיים צדיקים. רבותיי, שאני אומר לכם, תפתחו את הספר ותהיו צדיקים וקדושים, אני לא אומר לכם כולם ללכת ללמוד עכשיו תורה וללכת להתפלל. לא. תשארו בני תורה. אל תאבדו את הדעת. אל תאבדו את הדרך הארץ שלכם. הלכתם לנוח באיזה בריכה? רוצים קצת להשתחרר? אומר לכם השם, אל תשכחו שקפיתי לכם מרקי גיגית. לפחות שמוכים לבריכה, תהיו רק גברים, תהיו רק נשים. אל תתערבבו. אל תעשו נגדי. אני מבין שיש לך חולשה. יש לך חלישות הדעת. ירד לך קצת החשק. אני מבין, כפר עליך, אני מבין. קורה. אבל גם כשקורה לך, אתה יוצא לאיזה מקום, הולך לאנשהו, אל תכפור בי. אל תעשה נגדי. יש שמים חלשים. שמים שאתה קם בבוקר שבת ואתה אומר, אני לא הולך לתפילה היום. אני היום הולך לישון, או שמתפלל יחיד. אומר השם, אין בעיה, אתה לא הולך, אל תלך. לפחות תשאר שלי. לפחות אל תעבור עבירה. אל תדליק את הטלפון שלך. אל תגיד, אם אני הולכתי לתפילה, זהו. לא רוצה להיות. לא, אל תעשה את זה. כי יבואו ימים יותר חזקים שלך, יותר טובים שלך, לפחות נשארת איתי. יש שם חדשים לידו, שאנשים, אני מכיר אותם, אברכים צדיקים, באים בוכים לי הרב, אני קמתי בבוקר אתמול, וקמתי בבוקר היום, ואין לי חשק להניח תפילים. אין לי רבנו, אין לי, אני רואה את התפילים, אני סולד מהם. סולד מהם רבנו, אני רואה את התפילים, אני בוכה, אני לא יודע, אני רוצה להניח, אין לי חשק. האברכים, באים אליי. אבל הוא כל החיים עשה. נעשה ונשמע. אומר השם, לכן גם כפיתי ארכי גיגית. גם שאין לך חשק, כפרה עליך, קח את התפילין 5 דקות, שים אותם על עצמך, 5 דקות. 5 דקות תניח אותם. 5 דקות. אומר, אתה לא יודע איזה שכר אני אתן לך על זה. כי יש ימים שיש בהם חולשה, חלישות הדעת, הנפש שבורה, אין לך חשק לכלום. אין לך חשק לכלום, בא לך רק שקט, בא לך ים, בא לך איזה טיול בשטח, בא לך מים, בא לך, עזבו אותי. אומר השם, אין בעיה, כולם נעזוב אותך, אבל אל תעזוב אותי. אל תעשה שטויות. לך תעשה טיול, לך תיסע, לך תהני, לך תשתה, תאכל, אבל תאכל מה שמותר, תראה מה שמותר. אל תעזוב אותי.
כמה פעמים יש לנו ימים, אתה קם בבוקר, די, נמאסתי. נמאסתי כבר, נמאס לי. מה אני לא עושה? לא הולך, לא הולך. אבל למה זה ככה? אתה כבר מרגיש, אולי אני כופר, אולי אני לא מאמין, אולי משהו עובר. למה? לא רוצה, אבא, כבר אין לי כוח, אבא, אין לי כוח. אני כבר, כמה שאבא, אני כבר אין לי, אני... מה לא עושה, אבא? מה קרה? למה? למה אתה עושה לי את זה, אבא? יש לך ימים, אתה אומר, זהו, אני כבר, לא, אני לא רוצה לצאת מהבית. או שרוצה לצאת מהבית, לא רוצה לקימו של הבית כנסת. לא רוצה לראות רבנים, לא רוצה לשמוע שיעורים. אבא, אני לא רוצה את זה יותר, אבא. כבר, אני סליחה, אבא, שאני אומר, אני מסתי. אומר השם, בסדר, אני יודע. אתה הבטחת, נעשה ונשמע. עשית. אבל עכשיו אני כופה עליך ארכי גיגית. גם אם נמאס לך, קשה לך, לך לאן שאתה רוצה, אבל אל תכפור בי. אל תעזוב אותי. לך לים. קשה לך עכשיו להתפלל בשחרית? אין בעיה, לך לים. דבר איתי. תשאר איתי. תהיה עדיין כפוף אליי. תהיה עדיין בגיגית שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, גיגית, מה שמים בה? חול? מים. תישאר עדיין בים שלי. כשאתה בא עכשיו לאיזה ים, אתה רוצה להתפרק קצת? תתפרק, אומר השם, אין בעיה. אני מבין אותך. אבל אל תהיה בים עם בחורות. אל תעשה את זה. אתה עכשיו בא, בא לך איזה סאונה ואיזה לא יודע מה. תחפש סאונה שיש שם רק גברים או אין שם נשים. תעשה, תשלם עוד כמה שקלים, תשחד איזה מישהו. תגידו, אני בא לאיזה שעה שיהיה סגור בשבילי. תלך, תהנה. אל תכפור בי. אל תעשה נגדי עכשיו. אני יודע שקשה לך, אבל תשאר שלי. זה אומר הרב, זה אומר הרב הקדוש הרב הרוביץ אומר. זה למה קפה לנו ארכי גיגית. כי יש ימים שהם חלשים. יש ימים שאתה פגוע מכולם. יש ימים שאתה אומר, זהו, אני כבר לא יכול, אני לא יכול יותר. אני לא רוצה אף אחד סביבי, לא רוצה יותר אף אחד. נמאסתי, כולם פגעו בי, כולם בגדו בי, כולם. די, די, אני מוכזב פה מכולם, די. אומר השם, אין בעיה חיים שלי. אני לא אכזב אותך, תשאר איתי. עוד טיפה תשרוד. עוד טיפה תמתין. עוד טיפה, תשאר שלי. תהיה כמו עבד לאדון. תשאר איתי. קשה לך, אני מבין, אל תעזוב אותי. אומר עבודת הגרשוני, אומר זה התירוץ הרביעי, שבזמן מתן תורה אמרו נעשה ונשמע, היו כאלה שהתכוונו רק ללוחות הברית, לעשרת הדברות. יש כאלה, אתה בא אליהם חילונים, מה אומרים לך? אתה מאמין בתורה? אומר לך רק בעשר הדברות, רק בעשרת הדברות, רק בעשרת הדברות. אומר הרמב״ם, ואלה מכלל כופרי ישראל. אלה כופרים. אלה כופרים. שהרי כל עשרת הדברות, כל התורה בתוכם. ומשם הוציאו את התורה, ומהתורה הוציאו, משם הוציאו את התורה כולה, והמשנה והגמרה מתוכה, והכל שם. אוי ואבוי לכם, תקפור בזה. לכן קפה עלינו ארכי גיגית. שלא תחשבו שזה רק עשרת הדברות. עשרת הדברות זה יסודות. זה ענפים, יוצאים מהם עלים ופירות. והתירוץ החמישי, והאחרון, ואותו כותב תל תלפיות, כן, זה הרב רבי אליהו הכהן מזמיר. הוא כותב את התירוץ המתוק ביותר מכל התירוצים של השיעור היום בערב. והוא כותב, זה התשובה של עולם הקפה הקדוש ברוך הוא ארכי גיגית. וכך הוא כותב בלשונו, אני מכיר את לשונו, שיש בני אדם שעובדים את הקדוש ברוך הוא לפי שהכל בערך שווה וערב. يعني بشפה שלנו هو بعد شيور تورا وهو سامع شيور او اتزي انا اوهب اوهب تا ماتيماتيكوت اتا لوجيكا اوهب اتا كل مين ايا 700 و 72 وزي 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 او واو واو مخا واو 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 واز با له ايزه مرصه احد وهو سله كذا סגולות וזה, ותפתח את התפוח ותכניס את התפוח הזה וזה וזה ויצר וואו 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 אומר הרב הקדוש הרי רב רבי רבי אליהו הכהן מזמיר אומר יש אנשים שעובדים את השם רק מתוך שעושים כי כיף להם ושומעים את מה שנעים להם נעשה ונשמע הוא שומע רק מה שכיף לו אייל הוא בא לשיעור תורה של הרב שכל פעם קורא לו צדיק
ויש לו גויה בבית. היא באה לשיעור תורה, היא מתה על הרב הזה. אין, זה הרב הכי חמוד. מה זה רב? מתוק. כלב. למה היא אוהבת אותו? כן, כל פעם אני באה, כזה חמוד, איך הוא מעביר את זה? וזה יובי, הוא אומר את זה. הוא לא כופה עליי. אומר, פה הבעיה, הוא לא כופה. לכן כפה השם הר כגיגית. כי יש אנשים שאוהבים, נעשה, אני מוכנה לעשות, אני מוכנה לבוא. בתנאי שזה נעים לי, נוח לי, יפה לי, כיף לי, לי. ובתנאי שזה גם נשמע לי, שהוא משמיע לי את מה שאני אוהבת. כן, אני אוהבת לבוא ממש חצי בעירום ולשמוע שאני קדושה. ראינו איזה זמרת לא מזמן, היא אמרה, הרב שלי זה פלוני אלמוני. אמרו לה, מה זה הרב שלך פלוני אלמוני? כן, היא אומרת, אני בא אליו לבושה איך שאני רוצה. מתי שאני רוצה? לאן שאני רוצה? מעניין, פועדו ואיזה יער הוא נפגש איתה. ממש בטח הוא משתבר שמולד בא עם קנקנים של דבש. פו. ושואלים אותה ברעיון. מה הסיבה שאת כל כך נקשרת אליו? אומרת, הוא לעולם לא מאיר לי. והוא תמיד אומר לי שאני צדיקה. ממש שרה רבקה רחל לאה באחת. ממש כאילו, עוד שנייה מכניסים את השם שלה, ולא אומרים ארבע אמהות, אומרים חמש אמהות. אומר הרב הקדוש, גם את זה יש בדור שלנו. יהיה דור שאנשים רוצים לשמוע ולעשות רק מה שכיף ונעים להם, רק מה שטוב להם, רק מה שנראה להם סבבה. אם זה עושה לה כיף, אני אוהב את התורה הזו. אם נשמע לה טוב, אני מתה על התורה הזו. אם זה מרגיש לה נעים, אין על התורה הזו. אומר הקדוש ברוך הוא, זו הבעיה. אני רוצה שאתם תבואו למקומות שלא תמיד נשמע נעים, ולא תמיד נשמע טוב, ושם דווקא אני רוצה לקפות עליכם את התורה האמיתית. על זה קפתי עליכם, קפיתי עליכם הר כגיגית. אומר הקדוש ברוך הוא, תבואי לשיעור תורה גם שלא אהבת אותו. שבי בשיעור תורה גם שאת לא מתחברת אליו. תשמעי דברים גם שלא נעים לך לשמוע. תצאי מהשיעור ואל תגידי, זו פעם אחרונה שהייתי אצל הרב הזה. למה? מה קרה לאמא שלך? מה קרה? למה פעם אחרונה? הוא יגיד לי כאילו מה אני, מה הוא, וואו. למה הוא, וואו. מה קרה? מה הוא אמר? לא, ראית מה הוא אמר, כאילו, מה הוא, וואו, מה קרה? תסבירי מה הוא אמר. לא משנה, אם לא שמעת מה הוא אמר, בעיה שלך. תסבירי מה הבעיה שלך, מה הוא אמר. הוא בא בקטע כאילו, עכשיו מה אני חייבת? כן. מה כן? הוא יקריא מה שכתוב בתורה, שאת חייבת. זהו, אצל פלון שאני הולכת, הוא בחיים לא אומר שאני חייבת. נכון, כי את בהמה. בהמה, לא חייבת. אבל את חייבת חיים שלי. אומר הקדוש ברוך הוא לכם, כפיתי הר כגיגית. כי יבוא דור כאלה שיגידו, אני לא אוהבת שאומרים לי מה לעשות. אבל כבר אמרנו לך, נעשה ונשמע. כן, אבל אני אעשה ואני אשמע ואני אשמע את מה שאני אעשה, את מה שבא לי. אומר השם, לא, אתה עשית מה שבא לי. כי בסוף זה מה שהכי נכון לך. ואם לא אתה עשית מה שהכי נכון לך, בסוף תבואי על ארבע. יצא לי מישהי מהשיעור, מה אומרת לי החצופה הזאת, מסכנה שלנו? אומרת לי, הכל היה יפה. אבל דבר על בחורה שמתמסטלת, וזה בושה שהיא מסטולה, לא מקבלת. אמרתי לה, למה? בחורה מסטולית זה לא בושה? אולי בשבילך, אבל בשבילי מסטולה זה אחת שמשתחררת. אמרתי לה, מעניין לי מי ואיפה. אם עם חברות של השוטה, וזה רק בנות ויש ראש, ומי שלמד גמרא במסכת כתובות יודע מתי מותר, מתי אסור, באיזה כמות וכו'.
אבל בסופו של דבר, מה, למה אמרתי את זה? כדי לא שלא תיפגעי. כי אם תשתי ותשתי ותשתי, בסוף המוח של אישה ששותה הרבה עובד לא טוב. המחשבות לא טובות, הרצונות לא טובים, הדמיונות לא טובים, כל מה שעובר שם לא נקי. יותרה מכך, אם את נמצאת במקום מגורים ואת שותה, בסופו של דבר הם רואים בך דבר זול, מזלזלים בך. הם עושים בך מעשים כאלה וכאלה. מה אני רוצה לספר לכם הדור הזה, השתבח שמולד? 90% מהקהל פה שתיינים, השתבח שמולד. אמר לי חצופה ומסכנה. זה היה לפני 4 שנים בקריאת אונו. לפני חצי שנה היא באה לשיעור שלי באור יהודה. אמרתי, אתה זוכר אותי? אמרתי לה, לא צדיקה. אתה זוכר שאמרתי לך שאני לא בא לשמור אותך יותר, וממש דיברת לא לעניין, ואני ממש ממש לא התחברתי? אמרתי לה, לא, אני לא זוכר. אז דע לך שאני 50% בשיקום. אמרתי לה, שיקום של מה? אני עברתי אונס במסיבה. חברות ואני שתינו במולדת של חברה שלי, באיזה מסיבה, באיזה מסיבה. שתינו, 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 ו... קמתי בבוקר, הרב, רק אז הבנתי למה התכוונת. רק אז אני הבנתי למה התכוונת. אמרתי לה, התורה, גם שלא נעים לשמוע ולא כיף לשמוע, צריך לשמוע. כי מה שהתורה אומרת, כותבת ומשדרת לנו להבין, זה מה שנכון לחיים. אז לא תמיד צריך לשמוע את מה שנעים לך ואת אוהבת. צריך גם לשמוע את מה שאת לא אוהבת, בכפייה. זה לא שכפיתי לך לעשות משהו שאסור. בסך הכל כפיתי עלייך תורה שקשה לך קיים אותה. גם את זה תשמעי. יום אחד ויטב לך, יום אחד זה יטיב לך. הלוואי שזה היה מטיב לך והתמונעת היום הזה. אבל לפחות למדת עכשיו, ולעתיד את הבנות שלך לא תשלחי לשם. אמרה לי, 100%. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תעבוד אותי רק שמתאים לך, תעבוד אותי גם שלא הבנת אותי. איך כתוב? בתמימות תעבוד אותי. תורת השם תמימה. תמיד תראו את התורה בתור תמימה. תמיד תחשבו שהקדוש ברוך הוא, תדעו שהקדוש ברוך הוא, מדבר אליכם מתמימות. לא מלשון להשפיל אותך, לא מלשון להעליב אותך, לא מלשון להגיד לך שאת לא טובה. הקדוש ברוך הוא פשוט רוצה שתראי את התורה שלו תמימה. עבדו את השם בשמחה. תורת השם תמימה היא. התורה שלי תמימה, אומר השם. אל תהפכו אותה ל... לא. אני עושה את זה בשבילכם. נכון, אמרתם, נעשה ונשמע. נכון. אבל אני גם כופה עליכם ארכי גיגית. אני רוצה שידעו שיש ימים שגם שם אני רוצה אתכם איתי. גם שלא נעים, גם שלא הבנתם, גם שלא אהבתם, גם שלא קיבלתם, גם שלא הבנתם. תהיו איתי. לא, אבל זה לא הגיוני, רבנו. נכון. במעמד הר סיני קיבלתם הכל. אבל את ההיגיון לא קיבלתם. עזבו את ההיגיון. לא, אבל אני כאמרתי נעשה ונשמע לפי ההיגיון. נכון, יש ימים, לידור, ברק, זרוק את ההיגיון. גם שאתה לא מבין את השם, ואתה אומר, אין היגיון, אומר השם. גם שם אני רוצה אותך איתי. גם שם אני רוצה אותך שלי. לכן, יהודה, נכון אמרנו נעשה ונשמע. ולמרות הכל כפה עלינו השם הר כגיגית. כי הוא ידע שיבואו ימים של חולשה, שאין היגיון, למה זה קורה? למה הפוך? לא הבנתי למה. איך זה יכול להיות? אומר, גם שכל השאלות אליה יגיעו, דע לך, אני כופה עליך להיות במים שלי. להיות בטריטוריה שלי. אל תעזוב אותי. נכון, עכשיו לא נעים. לא הולך לך כלום. כל מה שאתה רוצה הולך הפוך. כל מה שחיכית וחיכית ועד שכבר ראית את האור, נעלם לך האור, נראה לך עוד פעם חושך גדול, ויותר גדול מה שהיה מקודם. ואתה אומר, כבר די, נמאסתי מה נעשה ונשמע. נמאסתי מקודם כל לעשות, רק לשמוע, די, נמאסתי כבר. אומר השם, לא. גם עכשיו אני רוצה אותך כפוף אליי. גם עכשיו שחשוך. גם עכשיו שיש חושך. גם עכשיו שלא נעים ומגרד לך ומציק לך. גם עכשיו שאתה קצת לא מרגיש טוב, קום תעבוד אותי. קום תשרת אותי. קום צמח אותי. קום תגיד אבא, גם בימים כאלה אני שלך.
לא כל החיים זה בהיר. לא כל החיים זה זוהר. אבל אפשר להפוך את החושך לאור גדול. איך? אל תעזוב אותי, אומר השם. אני מבין קצת קשה לך. יש לך קצת שאלות. יש לך קצת חולשה. יש לך קצת שאלות עליי. אתה קצת מרגיש מרוחק. אבל גם שם אני רוצה אותך איתי. גם שם אני מבקש לך להתרחק ממני. אל תסתר פניך ממני. גם שם תשאר נאמן לי. זה למה כפה לנוער כגיגית. תשארו שלי, אומר השם. אל תלכו נגדי. אני מבין, אתם לא רואים שאיתי כל כך טוב לכם, אני מבין. אבל לכת נגדי לא ישתלם לכם. אני מבין שאתם רואים אותי, איפה היה השם, איפה השם, למה הוא ככה? אני מבין שיש לכם שאלות. אבל תשארו איתי. בסוף תקבלו תשובות על הכל. ואני אתן לכם פרס הכי גדול. אתם תשבו לידי. כי אתם לא התרחקתם ממני. לא גליתי משולחני. אומר השם, אני כופה עליכם ארכי גיגית. יש אבא, 10 ילדים, נותן להם אוכל כל יום. יש ימים לאבא אין אוכל. אז מה, ילדים יעזבו? ילכו מהבית? ישאירו את אבא רעב? אתם יודעים כמה אנשים כאלה לא ראו שהשם נתן להם ושילם להם ושילש להם? אמרו, ככה, עוזב את השם. המדרש אומר לעתיד לבוא בסוף הדורות, השם יושב על שולחנו לבד שבניו גלו משולחנו. אתה יודע מה זה לבוא היום לקדוש ברוך הוא להגיד לו, אבא, אני לא זז ממך. אבא, אני יותר לא פוגע בך. אני יכול ללמוד היום תורה וגמרה, רק כדי ללמוד מה אתה, ממה אתה בוכה, ממה אתה צוחק, ממה אתה נהנה וממה אתה מתענה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להיות זה היחיד, הקטן, כלום, פה במושב. כלומניק, אחד שרואים אותו בחוץ, סמרטטת. אתה יכול להיות זה שכל לילה שאתה נרדם, אתה יושב לידי בשולחן. אתה יושב בשולחן שלי. אתה עדיין דואג להכיל אותי. אתה עדיין יושב לאכול איתי. איך? אתה לא עוזב אותי. שלא נעזוב את הקדוש ברוך הוא. למרות שמה הוא נעשה ונשמע, תזכרו, הוא כפה עלינו להיות בטריטוריה שלו, ארכי גיגית. זה שיעור ראשון שלי על חג השבועות, על חג מתן תורה. שקיבלנו תורה, היא שייכת לנו, וגם יש ימים קשים, שלא נחשוב שהוא עזב אותנו, ובעיקר, שלא נעזוב אותו. כי ראינו, שהשם לא שומר עיר, שהפשקת שומר. מי ישמור עלינו? אז לא הכל הולך, לא תמיד בא לך. אבל תשאר שלי, אומר השם, תשאר שלי. תשאר שלי. אליהו המתוק, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהזמנת אותי לכאן היום. אני מקווה שאנשים פה יתחזקו מהשיעור הזה כמוני. אני מקווה שהמסר הוא עבר כמוני. כמו שאמרתי, זה לא שיעור מוסר, וזה לא שיעור הלכתי. זה אבא שלי, וזה סבא שלי. סגור חיים שלי. זה שיעור יותר תלמודי, ותוראי, וללמוד אותה אנחנו רוצים. והיום עמדנו על הנושא, למה כפה עלינו הר כגיגית, למרות שאמרנו נעשה ונשמע. אז אם למי שהיה פעם שאלה על זה, או ששאל שאלה על זה, היום קיבלנו לפחות 5 תשובות. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת. משה בן רחל מלכה, האבא של אליהו, והסבא, שאתה קרוי על שמו, אליהו בן תמו, שתהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. אליהו, אני מודה לך. אני מודה לך תודה בשמי, בשם הצופים בבית, ובשם הקהל הקדוש שהגיע למושב הקדוש הזה כאן. שהקדוש ברוך הוא יברך אותנו, שנעשה תמיד ונשמע, ושתמיד נהיה כפופים לו, כעבד לאדון, גם בימים שחורים, קשים. נראה את הקדוש ברוך הוא מולנו. נשמח אותו ולא נעזוב אותו.
נהיה קרובים אליו ולא נתרחק לעולם. ותמיד נעבוד אותו מתוך שמחה ומתוך יראה ומתוך שמח את אבא שלנו. שנקרא אבינו שבשמיים. יום אחד הוא יקרא לנו למעלה, יום אחד ניפטר מכאן. תקשיבו, החיות שלי היקרות. יום אחד כולנו נעלה מכאן. יום אחד אף אחד לא יישאר כאן. יום אחד מה שכתוב במשנה יתקיים בכולנו. כל אחד. כל אחד יעלה. דע מאין באת ולאן אתה הולך. ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. לפני המלך הקדוש ברוך הוא. כולנו נביא חשבון. ובחשבון הזה כדאי לכולנו לבוא אליו עם קבלה אחת. אבא, לא משנה מה נתת לי, מה לא נתת לי, מה הפלת עליי או מה נתת עליי. אותך לא עזבתי. גם בימים הכי קשים שלי, אבא, שראיתי שאתה כבר לא הייתי, האמנתי שאתה מציץ עליי. האמנתי שאתה שם בשבילי. שאתה יודע מה הכי טוב לי, אבא. לא עזבתי אותך. לא בגעתי בך. את הגוף שלי שהבאת לי פה למטה, לא החטאתי בשביל כמה דקות. תזכרו את זה. הגוף הזה הולך לקבר. אל תעשו את הטעויות שבסוף נשלם עליהן ביוקר. ובסוף ניתן דין וחשבון לקדוש ברוך הוא, מה עשינו, איך התבלבלנו, איזה בושה עשינו עם הגוף הזה. נחזיר אותו לקדוש ברוך הוא טהור ונקי. נעשה תשובה שלמה. נלמד תורה. נלמד תנ"ך. נביאים כתובים. נלמד משנה. פרקי אבות. נלמד גמרות. נתחזק מהמדרשים, מהסיפורים. מהסוד היפה של התורה, ולא כל החרטה של הדור שלנו, מכל מה שמוכרים לנו, מכל מה שמנסים לטמטם אותנו, להזיז אותנו מיסודות התורה. אני מקווה שהשיעור הזה היה ערב לכם, והטיב איתכם, וחיזק אתכם, כי אני מאוד התחזקתי. חיי השיעור. כן? השתבח שמו לעד. אליהו, תודה שהזמנת אותי, אהוב שלי. שני דברים. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב באזור אלומה, הנה, יהודה, תרשום כפרה עד אחד. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב באזור אלומה, פשוט אני מציע לכם, מי שגר באזור אלומה, שירשום אלומה וגם אשקלון, בסדר? או מה העיר הקרובה אליכם שהיא עיר גדולה? קריית גת. אז תרשמו, קריית גת, אשקלון, תמיד שיהיה באזור הזה שיעור, אתם תהיו ראשונים לדעת. אז אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב נמצא בעיר שלכם, אני שבוע הבא באחד הערים פה, נראה לי אשקלון או משהו, או קירת גת או קירת מלאכי. אני שבוע הבא קירת מלאכי, לא, אני לא זוכר איפה אני פה באזור שבוע הבא. אז גם אני גם בסדרות ביום חמישי הבא. נכון, לא רחוק מפה. אז יופי. מי שרוצה, רוצה לקבל הודעה מתי אני נמצא פה, באזור שהוא גר בו ברדיוס של 10 קילומטר, פשוט שירשום צמד מילים, צרפו אותי, שם ועיר, למספר שעכשיו אני אתן לכם, רק צריך לשמור אותו באנשי קשר. אחרי ששמרתם, לשלוח הודעה. צרפו אותי, שם ועיר. מציע לכם, תרשמו את הערים, מי שגר פה באלומה, תרשמו את העיר אלומה, מושב אלומה, אשקלון, קריית גת, נהיה מעודכנים. המספר הוא 050-63-222-63. אני חוזר, המספר לעדכונים ולדעת מתי אני אהיה באזור שאתם גרים בו, גם בבית, לא משנה באיזה אזור אתם גרים, אפשר לרשום כל אזור שאתם רוצים לדעת מתי נגיע לעיר שאתם גרים בה. המספר הוא 050-63-222-63. דבר שני, אחרון ונוסף. מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה לבית, לבית כנסת, לעילוי נשמת, לרפואת, לשמח את הקדוש ברוך הוא, לכל עניין ועניין, לכל הקדשה, או בכל נושא שהוא יבחר, או כמו שהיום אני בחרתי, ומקווה שלא טעיתי. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033, אני חוזר להזמנת שיעור תורה, 052-977-1033. קהל קדוש, מושב יקר, ברוכים תהיו, שתמיד תמיד ניפגש בתורה מצוות, ונדע בשורות טובות, וניפגש בשמחות. אמן ואמן, אליהו מותק, תודה נשמה תאורה שלי על הכל מהכל בכל בשם כולנו, מודים לך שהזמנת את השיעור ונפגשנו כולנו כאן היום. רבי חנניה בן הקשיא אומר,
רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.